טוב, אנחנו עכשיו לומדים מה הסיבה מספר אחד שגורמת לאנשים להתפטר ממקום עבודתם. היה פעם זוג, זוג מבוגר שמילאו לו אותו כל שבוע, אתה יודע, עם ציפייה בעזרת השם, אתה יודע, אולי השם יעזור. ואכן יום אחד הם זוכים בפרס של 20 מיליון שקלים. וואו, לא יאמן, 20 מיליון שקלים. האישה מקבלת את הטלפון והיא קורנת מאושר, רק הבעיה העיקרית זה בעלה. איך היא הולכת לבשר את זה לבעלה? הוא ליבו חלש, הוא כבר עבר כבר צינטורים ומעקפים וקוצבים למיניהם. אם הוא ישמע את זה, אני לא יודעת איך הוא יגיב. החליטה להתייעץ עם הרב. הרב אמר כדאי לעשות את זה בהדרגה וכך הוא יקבל את זה טוב יותר. הרב מגיע לבעל, יושב איתו. אמר לו, שמעתי שאתם ממלאים לוטו כל שבוע. אמר לו, כן, ברור, ברור, בעזרת השם, אולי יום אחד יחוס עלינו השם. אומר לו הרב, תגיד לי, בואו תדמיין איתי, סתם, אתה יודע, קטע של דמיון מודרך. מה היית עושה אם היית זוכה, נגיד, במיליון שקל? אתה יודע מה זה, היית זוכה מיליון שקל, מה אתה עושה? אומר לו, האדם המבוגר, וואלה, אם אני זוכה במיליון שקל, אני אומר לך, אני קודם כל סוגר חובות, אתה יודע, מהחתונות של ילדים, ברוך השם, אני סוגר חובות, וכמובן, 10% מעשר אני נותן לכולל של הרב, לרב, לבית כנסת, ברור, ברור. טוב, אומר לו הרב, מה יקרה אם... אם אתה זוכה ב-5 מיליון שקלים, מה, אתה תעוף על זה? 5 מיליון שקלים. מה, חמישה מיליון? אני כמובן לוקח את מה שאני צריך לצרכים שלי, אתה יודע, לסגור את החובות או שם, קצת לילדים שיהיה להם קצת נחת, וחומש, מה, 20% לבית כנסת, לרב, לכולל. אומר לו הרב, אוקיי, אני מבין, יפה, יפה, כל הכבוד, אתה בכיוון הנכון. איך אתה זוכה ב-20 מיליון שקלים? מה היית עושה? הוא אומר, 20 מיליון? תקשיב, שמיים עדי. אני השמיים עדים. אם אני זוכה עכשיו ב-20 מיליון, הרב עכשיו אני חצי חצי. והרב קיבל תקף לב. מה זאת אומרת? יש דברים שצריך להוריד אותם לאט לאט, מה שנקרא, בהדרגה. אז כאשר אתה בא לפטר אדם, חס ושלום, אתה יודע, עכשיו בעידן הקורונה, לצערנו הרב, זה מאוד מאוד מצוי. השם ייתן פרנסה לכל עם ישראל, בעזרת השם, בכל מקום שהם. אז כך, כשאתה בא לפטר בן אדם, בדרך כלל זה בשלבים. אתה יודע, אתה יכול להודיע לו, ואתה יכול לתת לו, אתה יודע, איזה שבועיים, שלושה, להתכונן, אתה קורא למשרה, אתה מדבר איתו. אבל הרבה פעמים זה גם נוחת על הבן אדם. בסדר? פתאום, אתה יודע, יאללה, תקראו לו, נגמר, אין עכשיו, כולם בחלט, אלא אופני מהעיניים. זה יכול לנחות עליו ביום בהיר. אבל ודאי כשאדם מתפטר, כשאדם מעצמו מתפטר, הוא חשב על זה המון. הוא התלבט 20 פעם, והוא הגיע למסקנה, אני לא רוצה להישאר פה. מה הסיבה מספר אחד, יקיריי, שימו לב טוב. מה הסיבה שמביאה אדם לעשות כזה צעד? צעד שהוא מוותר על פיתורים, צעד שהוא לא בכלל יקבל מכתב המלצה למקומות אחרים. מה מביא את האדם בעיקר, בעיקר, בעיקר לפרוש, לצאת, לעזוב? 64% העידו שהסיבה היא חוסר הכרת הטוב מצד העובדים. זה יכול להיות הבוס, הבוסית, העובדים האחרים. חוסר הערכה. אני משקיע, אני עושה. אף אחד לא מעריך. ואנשים היו מוכנים לעזוב מקומות עבודה. פרנסה, אתה יודע, ביטוח כלשהו לחיים. כי אני, לא מעריכים אותי, הרב. לא מעריכים אותי. הבנתם עד כמה הכרת הטוב היא מהותית? בוא נלך לצד השני עכשיו. היום מנסים, אתה יודע, חברות שונות להתייעץ, לקבל כל מיני הדרכות, כיצד אפשר להגביר פרודוקטיביות בעבודה. איך אני יכול לעודד יותר עבודה, יותר תפוקה, אתה יודע, גם ככה משלמים לעובדים, אז איך אני יכול לדחוף אותם טיפה יותר? ומצאו במחקרים ששני דברים דוחפים את העובדים בצורה הטובה ביותר. האחד זה הוקרה, recognition, שמוקירים את מה שהם עושים. והשנייה, הדבר השני, זה הערכה. הערכה. פירוש הדבר, יש הבדל בין שני הדברים. הוקרה, העובד עשה מעשה טוב.
פרויקט מוצלח, השקיע מאוד. אנחנו באים ומוקרים את זה על ידי בונוסים, על ידי תמלוגים, על ידי, לא יודע מה, העובד המצטיין בסוף השנה. בקיצור, אנחנו מתגמלים עשייה חיובית, מאמץ ניכר לעין. זה טוב. זה דוחף ומעלה את הפרודוקטיביות ב-23%. אבל הערכה, כשאדם מרגיש מוערך, שלא תלוי מעשים, להבדיל כמו אצל ילדים, אמא שלי אוהבת אותי לא בגלל שאני צדיקל, אני אוהב את הבן שלי לא בגלל שהוא מביא ציונים טובים מהחיידר, או בגלל שהוא התפלל יפה היום תפילת 18, אני אוהב אותו כי הוא הבן שלי, בגלל מי שהוא, לא בהכרח בגלל מה שהוא עושה. עובדים שירגישו שמעריכים אותם כבני אדם, לא רק, אתה יודע, שאנחנו פועלי עבודה או מספקי, לא יודע מה, תוצאות כאן, אלא גם שאני אפילו נכשלתי, אתה יודע, היה לי איזה רעיון, איזה מיזם, איזה משהו, וזה לא הצליח כל כך הרבה, ובכל זאת הבוס שלי בא ותפך לי על השכם, הבוס שלי אמר לי איזה מילה טובה, העובדים האחרים עשו לי ככה איזה מסיבה של כל הכבוד, למרות שלא הצלחתי. אז לא רק שאני אתן יותר בעבודה, אני אתן את הנשמה שלי לעבודה. וזה העלה, תקשיבו טוב, ב-42% את רמת הפרודוקטיביות של העובדים. הכרת הטוב. ברגע שאנשים מרגישים מעריכים את מה שאני עושה, אנשים מוכרים את הטוב שאני משקיע, זה יכול להיות בישיבה, זה יכול להיות בבית, זה יכול להיות בעבודה, זה יכול להיות בכל מקום. ברגע שאני מרגיש שמעריכים, אז זה מקסים. ואם לא, אז אתה יודע, זה לא שווה לי בכלל. זה לא משנה מה אני אעשה, איך אני אעשה. ולפעמים זה דברים קטנים. מורה אחת ביקשה מהתלמידות שלה בכיתה לצייר ציור. ציור של משהו של הכרת הטוב. ולשתף את זה את התלמידות. כל אחת צירה זה ציור, זאת צירה עץ. ושאלו אותה מה הכוונה העץ, היא אמרה, העץ הזה זה אצלם בחצר, והוא נותן גם צל וגם פירות, ומאוד יש לה הכרת הטוב כלפיו. מקסים. ילדה אחרת צעירה, שני מבוגרים, בעל ואישה, וכמובן זה היה הורים, יש לי הכרת טוב להורים שלי, מדהים, מדהים. וכן הלאה וכן הלאה, כך כל תלמידה, שתלמידה אחת, הסתכלו על הציור שלה, והיא צעירה כף יד. אף אחד לא... מה? מה זה כף יד הזאת? והיא התביישה. אז המורה רצתה לעזרו לה, עזרו לה, ואמרה, טוב, תלמידות, תנסו לנחש, מה זה כף יד הזאת? אז תלמידות ניסו לנחש. אולי זה כך, אולי זה אחרת, אולי זה הקף, אולי זה יד אלוקים, אחת אמרה אפילו. סחמודות. יפה, כל אחד זרקה שם מה שהיא חושבת. ואף אחד לא קלעה, היא אומרת, לא, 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 זה לא הסיבה. ואז המורה אמרה, נו, אז תגידי לנו. ואז אמרה, מורה, היום היה לנו מבחן קשה, ואני למדתי מאוד, אבל הייתי מאוד לחוצה. והמורה, את עברת לידי, וכך שמת את היד שלך על הכתף שלי, ואמרה, אמרת לי, אל תדאגי, את יודעת את החומר. זה כל כך הרגיע אותי. אז זה הכף יד שלך, המורה. לפעמים הכרת הטוב לדברים קטנים. שווים המון, המון. אז מה צריך לעשות? שלושה דברים. א', צריך לחפש את זה. מה זאת אומרת לחפש את זה? זאת אומרת לחפש את הטוב באנשים סביבי. בכל בן אדם בעולם אפשר למצוא טוב. אין כזה דבר שלא. תחפשו, תמצאו. אבל צריך לחפש, צריך לחפש, יקיריי. כי אם לא תחפשו, לא תמצאו. אם לא מסתכלים, לא מוצאים, זה לא יאמין הדבר, אז נדבר על זה בהמשך, אבל היה לי השבוע סדנה בקיבוץ חפץ חיים. והמלון נותן לכל משתתף בסדנה בקבוק מים כזה. מים מינרלים. ואתה יודע, הסדנה היא מהבוקר עד הערב, ולקראת הערב, פחות או יותר לקראת סיום הסדנה, כדי להמחיש לאנשים עד כמה אם אנחנו לא מתבוננים, אנחנו לא מחפשים, אנחנו לא רואים כלום. אני שואל את האנשים, אל תסתכלו כרגע לבקבוקי שתייה שלכם, ותבינו שהבקבוקי שתייה יהיו שם כל היום. אל תסתכלו כרגע לבקבוקי שתייה, תגידי לי בבקשה, איזו חברת מים מינרליים הבקבוקים שייכים אליה. כל אחד מאיתנו מכיר חברות של מים מינרליים, תנסו, הרי הבקבוקים יהיו מולכם, לא להסתכל עכשיו, לא להסתכל. איזו חברה היו הבקבוקים הללו שייכים אליה. ואף אחד לא שם לב. ושיסתכלו על הבקבוקים, אף אחד לא בכלל, זה היה משהו באנגלית בכלל, לא מוכר, כאילו, מה? זאת אומרת, זה היה מולנו כל הזמן, איך לא ראינו? לא, אם לא תחפשו, לא תמצאו. אז שלב ראשון זה לחפש. לחפש דברים שאני אוכל להיות אסיר תודה להם. תנסו השבת הזאת.
קחו עליכם פרויקט לחפש הכרת הטוב. לחפש הכרת הטוב באמא, באבא, בילדים, בבית, בבורא עולם. ומשהו משפיע עלינו. כל אחד יש לו מלא מלא דברים טובים. עוד נלמד אתכם כל מיני רעיונות ואיך מפתחים את זה. אנחנו, זה מיזם של 3 שבועות, חכו, אנחנו עוד נצא מפה. מאירים, אני אומר לך, חכה. דבר שני, לעשות מחויבות. ליצור מחויבות, זאת אומרת, דיבורים אנחנו שומעים כל היום, אתם מבינים? אם לא נוריד את זה לפסים מעשיים, תבין, נתחייב, ניקח על עצמנו, אני בעזרת השם, עכשיו רוצה להכיר טוב באנשים אחרים, בשכנים שלי, בבית כנסת, בהכל, בישיבה, בכולל, במקום עבודה, לא יודע, בחנות, בכל את מולנו. אז ליצור מחויבות, זה הרעיון של הפרויקט שלנו. לכן בינינו אני עושה את הפרויקט הזה, כדי שהיא גם לי מחויבות, ואי אפשר לברוח מזה. לכן אמרתי לכם בהתחלה, תצלמו, תצלמו, תעשו תמונה ביום של משהו חיובי, תאספו לכם, שלכם. והדבר העיקרי, אני אומר לכם, צריך להבין פה, נדבר קצת מה שנקרא דוגרי וקצת מפחיד, אם לא תאריכו, חס ושלום אפשר לאבד דברים. מה זאת אומרת? בואו נקרא לכם את המגיד מדובנה. ספר המידות, שער השנאה, פרק ב', הוא כותב כך. ואתה אחי, חדל מזה. מה זה חדל מזה? הוא מדבר לפני כן על קנאה. אתה יודע, כל אחד מטעם מסתכל סביבו, הוא מרגיש, וואלה, למה יש לו? תראה איך היא זכתה, איזה כיף לו. אז חדל מזה. הוא שמח במה שנתן לך העליון ברוך הוא. תשמח במה שנתן לך העליון ברוך הוא. ואל תיתן עיניך ולבך אל אשר לא חלק לך. עזוב, תוציא את העיניים שלך מהשכנים, מה שנקרא, או מהחבר, מה... תוציא, תוציא. אל תיתן עיניך ולבך אל אשר לא חלק לך. למה? לא סתם תרגיש הרגשה לא נעימה, איזה מרמר לך את החיים, לא תאריך את מה שיש לך. לא, לא, הרבה יותר חמור, הרבה יותר חמור. אומר המגיד מדובנה, למה? למה לא להסתכל על מה שיש לי ואתה יודע שיצאו לי העיניים, מה שנקרא? פן תיוורש, אתה... וכל אשר לך, כי יגרע אינו מעליך. מה זאת אומרת? אימאלה. אומר הרב כך, אם אתה נותן עיניך ולבך, אלא שלא חלק לך, אתה מקנה באחרים, אתה כמובן חושב למה, לא, למה אני ולמה להם יש ולמה לי לא, חז שלום פן תיוורש, אתה וכל אשר לך, כי יגרע אינו מעליך, כביכול בורא עולם, רואה שאתה לא מעריך, אתה לא מכיר את הטוב שיש סביבך, אין בעיה, אז בניח, חשבים, אז ניקח את זה. אחר אשר אתה אינך מכיר בטובתו. כי אתה אומר, בוא נדבר אליך כבן אדם עכשיו. אם היית גומל חסד לנברא כמוך, נגיד ואתה נותן מתנה למישהו, אתה נותן מתנה למישהו, למישהי, לא משנה, והיית רואה בו שהוא מלא עברה וזעם, אתה נותן מתנה לבן אדם, אתה הולך, תורח, קונה, דואג. ואותה בן אדם, במקום להגיד לך תודה, וואו, אתה לא... תודה, אני לא מאמין. הוא מלא עברה וזעם על שלא נתת לו כפליים. אתה מבין? לא רק שהוא לא אומר תודה, אלא גם הוא כועס עליך, למה לא נתת לי יותר? ודאי תתנחם ותתעצב על אשר נתת לו. אוקיי. הבנתם? אז קודם כל מהרב, דבר ראשון, חדל מזה חבר'ה לשחרר קנאה, לא להסתכל על אף אחד, לא, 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 לא. דבר שני, אל תסתכל על מה שלא נתן לך הבורא. למה? כי פן תיוורש אתה וכל אשר לך, אתה יכול להפסיד. למה? כי בורא לא פשוט יגיד, אוקיי, אתה לא מעריך, אז אני לוקח את זה, חס ושלום. פשוט תחשוב לעצמך, שאתה נותן מתנות, איך היית רוצה להרגיש. לכן, יקיריי, הכרת הטוב זה מינימום. זה בשבילך. זה בשבילך. זה להגדיל את הפרודוקטיביות בבית, בישיבה, במשפחה, בעבודה. להגדיל את ההרגשה הטובה שיש לכל אחד מאיתנו. כי לפעמים אנחנו לא רואים את הטוב. ולכם אני אומר, ב-100% יש טוב בהכל. ועכשיו מגיעים לך קטע חשוב ביותר בתוכנית. יש גם טוב בך. בך. ואם אתם שומעים את השיחה הזאת, אני אפס. אני לא שווה שום דבר. מה יצא ממני? אני מחור. אין לי תקנה, הרב. הלך עליי, הרב. אין לי עולם הבא, נראה לי שרפתי הכל. אתם מכירים את השיחות האלה לפעמים? שאתה מרגיש שאתה פשוט אפס. אין לך שום טוב?
בוא נלמד להכיר טוב גם בעצמנו. אבל זה רק אחרי השיר הבא. נפשי! חמדה בצל ידך.